שמי גרייס סלע, נולדתי באלג'יר ב-1958. באיזה עיר? בג'לפה. ועלית לישראל? עליתי לישראל ב-1992. מצרפת. מצרפת, כן. אוקיי. אז עברתם לצרפת מתי? ב-1962. אוקיי. אז את ממש ילדה? הייתי בת 3.5. אוקיי. ומה את זוכרת מהעיר באלג'יר? מהבית, מהשכונה? הדבר היחידי שאני זוכרת באופן עצמאי, זה אומר בלי תמונות, בלי כלום, זה נדנדה. זה באמת נכון, נדנדה כן, באיזה מסדרון, זה מה שאני זוכרת. בתוך הבית? בתוך הבית. כי היה חצר גדול, ואז בחצר היה נדנדה. אז את זוכרת שהייתה חצר גדולה? אני לא זוכרת, אבל ראיתי תמונות. ראיתי מלא תמונות, אז אני פשוט מבינה שהיה חצר והיה בית גדול מאוד. כן. ואת בת זקונים או שאת... אני השביעית מתוך 10 ילדים. 5 בנים ו5 בנות. אני השביעית. ואתם מדברים, האחים והאחיות, דיברתם על הבית? כאילו, יש דברים שאת יודעת משמיעה? כן. על השכונה טוב, מה שאני יכולה לספר שקודם כל אני מכירה את הכתובת. רחוב בואה גילבר, מספר 1. זה אני יודעת. ויש לי גם ניירת וגם כל מיני חפצים שמראים את זה. אני יודעת שלהורים הייתה חנות ותחנת דלק. אז בחנות הם היו מוכרים כל החומרים לנשק. כדורים ורובים וכל דברים כאלה. ואחרי המלחמה לקחו להם, מלחמת העולם השנייה. לקחו להם את כל הדברים האלה, והם מכרו רק כל מיני דברים, כלי בית ודברים כאלה, ודלק. הנקודה החזקה שלהם זה היה דלק. מכרו דלק בחנות? כן, היה להם בחוץ, ברחוב, 2 מכלים כאלה, והיו מוכרים. עכשיו עובדים גם אמא וגם אבא בחנות? כן. וסבתא, והאחים, והדודה, שלא הייתה נשואה. כולם עובדים? כל המשפחה הזאת הייתה חיה בבית הזה, כן. אבל הם לא עובדים כולם באותו? לא. עובדים בחנות ההורים, והסבתא מדי פעם. מה עושה הסבא? הסבא נפטר בגיל מוקדם, ב-42. אז לא הכרת אותו? לא, סליחה, ב-40. הוא נפטר, כן, ב-40. אז בעצם לא הכרת אותו? לא, אני לא הכרתי אותו. מה המשפחה מספרת על מלחמת העולם השנייה באלג'יר? אז במלחמת העולם השנייה, קודם כל זה התחיל עם הגירוש של כל הילדים מהבתי ספר. כולם חזרו הביתה, ואימא שלי דיברה על זה הרבה, שלא יכלה ללמוד, הייתה בת 10. לא, אימא שלי הייתה בת 20, רגע, היא נולדה ב-22, אוקיי? אז היא הייתה בת 18. כן. אז כן, יצאו מהבתי ספר, והיו, הם קיבלו כל מיני פתקים כדי לקבל אוכל, לא היו יכולים... כן, תלושי אוכל? בדיוק. ולקחו את כל הבנים, כל הגברים, למלחמה. זה מלחמת העולם השנייה. אבל ב-42 כבר האנגלים חזרו, זאת אומרת, פלשו לאלג'יר, ואז התחילה החזרה, בוא נגיד. כן. אוקיי. ואבא בן כמה הוא במלחמת העולם השנייה? לאבא שלי היה סיפור במלחמת העולם השנייה. זאת אומרת, הוא התחתן ב-24 ביוני 42, שזה היה בזמן המלחמה. והוא יצא למלחמה בנובמבר. הוא התגייס. הם לקחו אותם, כן. זאת אומרת, הם גייסו אותו. ואז הוא יצא למלחמה,
והוא רק התחתן, אז אמא שלי הייתה בהיריון. הוא התחתן עם אמא? כן, עם אמא שלי. לא, חשבתי שאולי עם התחתן עם מישהי אחרת. לא, עם אמא שלי. אוקיי. והוא יצא למלחמה. אמא שלי הייתה בהיריון, היא ילדה ב-43, ואבא שלי לא הכיר את הילד שלו. הוא הכיר אותו רק 3 שנים אחרי, כשהוא חזר מהמלחמה. זאת אומרת, הוא ראה את הבן שלו בגיל 3. כן, זה היה הסיפור שלו. זהו, זה המלחמה, חזרו כולם כמעט. היו סיפורים של אחד, אח של אמא שפשוט היה בצרפת, והוא היה בצבא שקוראים לדרגון, והוא נתפס על ידי הגרמנים, הגסטאפו, בטולוז, בדרום צרפת, הוא בעצם נידון להורג, והוא הצליח לברוח, זה סיפור בפני עצמו. איך פשוט הוא דיבר, זאת אומרת, היה בזמן שהובילו אותו להריגה, הוא דיבר עם אחד מהנהגים, שהוא היה צרפתי מכנראה המחתרת, והוא אמר לו שבאיזשהו שלב הוא יעשה פעולה בזמן הנהיגה, שהוא יתפוס את הרגע הזה כדי לברוח. זה יהיה המזל שלו, הוא יצליח או לא יצליח. זה שהוביל אותו בעצם היה בעדו? כן. אז הם יצאו לדרך, והוא פשוט קפץ. באיזשהו שלב קפץ קפץ מהרכב? מהרכב, נכנס לאיזה בית, ובבית הזה הייתה אישה שטיפלה בו עד סוף המלחמה. הוא היה פצוע? לא, הוא לא היה פצוע, אבל היא פשוט נתנה לו אוכל וכל מה שהיה צריך בזמן אולי 2, ובסוף התחתנו. סוף טוב. והביאו כמה ילדים. די! כן, אבל זה חשוב. למה? כי להמשך שלנו זה מאוד חשוב. כן. למה? למה? כי כשאנחנו עזבנו את אלג'יר, אחרי כמה בלגן, לא ידענו לאן ללכת. אז הלכנו לצרפת, אבל לאיפה? אבל הוא היה הדוד בעצם, הדוד שלה. כן. אוקיי. מסתיימת מלחמת העולם השנייה. המשפחה שלך נשארת עדיין באלג'יר. וחיים טוב מאוד, ומצליחים, ויש להם בתים, ויש להם שטחים, והם מאוד עשירים. כולם שמחים, עד 56, שמתחילים הפיגועים הראשונים, אני קוראת לזה. שפשוט חוטפים יהודים או צרפתים והורגים אותם. ולאט לאט המצב נהיה יותר גרוע. אבל ההורים שלי, בגלל הכסף שהיה להם שם, והשטחים והבתים וכל הנכס הזה, לא רצו לעזוב מהר. אז הם חשבו שבאמת שזה יעבור. וב-62, אחרי כמה איומים, במיוחד על ההורים שלי, כי היה להם דלק, והדלק היה הולך גם ל-FLN, זאת אומרת, הצבא של המורדים, וגם ל-OAS. OAS זה בעצם הצרפתים, שהיו נלחמים בשביל צרפת, כדי לשמור את המדינה לצרפת. אז הם קיבלו הרבה איומים, והם הבינו שהמצב גרוע וצריך לעזוב. אז הם עשו קודם כל שני משלוחים. הראשון זה היה הילדים והסבתא, אז לא כל הילדים. 7 ילדים, זה אומר כולל אני, כשהייתי בת 3.5, שלחו אותי עם הדודה והסבתא לדרום צרפת לדוד. וזה היה ביוני. ואחר כך אמא שלי יצאה עם התינוקת שהיה לה בת שנה. היא באה לבד, גם באה לצרפת. אני לא מספרת את כל הסיפור של העזיבה, כי זה סרט. זה סרט? אני רוצה לשמוע סרט. אבל שנייה, איפה אבא? האבא נשאר כרגע
שמה עם אחד מהדודים, כי הם רצו לשמור עוד. חשבו שאולי אפשר לשמור משהו, עד סוף אוגוסט שהם החליטו גם לעזוב את הבית ולחזור לצרפת. זהו. והעזיבה עצמה, זה היה משהו שהוא היה פשוט לעזוב מאלג'יר לצרפת? לא. אוקיי. לא. בגלל האיומים הם עשו כאילו כל פעם אנחנו יוצאים לחופש. אז הנגלה הראשונה של הילדים יצאה לחופש לבית צרפת. עכשיו זה 7 ילדים, סבתא ודודה, כולם בחופש, זה היה קצת מוזר, בכל זאת. אבל בכוונה השארנו את כל המשחקים בחצר והאוכל וכל זה, כאילו אנחנו כאן בחוזרים. וכל פעם שמישהו בא לשאול מה קורה עם הילדים, אז אמרו, הם בצרפת, הכל בסדר, בחופש, הם יחזרו עוד מעט וזה. אחר כך אמא שלי יצאה. זה היה באמצע אוגוסט. אז אמא בעצם הבינה שבאים להרוג אותה, היא ואבא שלה, כי בחנות שהייתה לה היו גם ערבים שעבדו שם. והערבים היו כאלה שעזרו להם. לא כולם היו רעים, בוא נגיד. אז אחד בא ואמר לה שהם נמצאים ברשימה, ידעו שהם הולכים להרוג אותם. אז אמא שלי פשוט, ואבא ברור, החליטו לעזוב. עכשיו, הם לא יכלו לעזוב כולם ביחד. היו באלג'יר בזמן הזה דוד, אבא ואימא ואחותי הקטנה. אז היא לא ידעה איך לעזוב גם, כי הם לא היו גרים ליד שדה תעופה, היה 130 קילומטר. אז אמא שלי דיברה עם המנהל של החברה, של הדלק, שהייתה מוכרת. והיא אמרה לו בטלפון, בסימנים שכנראה שהיא הולכת למות והיא לא תראה את הילדים שלה יותר. אז הוא עזר לה, הוא אמר לה שהוא ייתן לה מקום במטוס האישי שלו. כן, זה מה שקרה. אבא שלי לקח את המונית עם ערבי, נהג ערבי, בלילה. הם יצאו מהבית עם אחותי הקטנה ואימא, ויצאו לדרך. עכשיו, לפי מה שהיא מספרת, היה סיפור שמה, שפעמיים כמעט הרגו אותם, אבל בגלל שאבא שלי היה מדבר ערבית שוטף וגם למד את זה בבית ספר, אז ערבית ספרותית, הוא הצליח לדבר עם מי שעצר אותם כל פעם, והצליח לעבור את המסע. ואתם בעצם כשעליתם למטוס עם דרכון רגיל, יצאתם מאלג'יר לצרפת? איזה דרכון? בגלל שם, אז איך יצאתם? אני לא יודעת בדיוק איך יצאנו, אני יודעת שהגענו, אנחנו הילדים, לשדה תעופה, עלינו למטוס ויצאנו. עכשיו, דרכון, לא דרכון, אני לא יודעת מה היה. אני לא מצאתי שום דרכון, מצאתי תעודות זהות צרפתית, אבל לא דרכון. יכול להיות ניירות, לא יודעת איך, זה יצא. אבל אמא שלי לא, אמא שלי יצאה כי היא הגיעה לשדה תעופה עם כרטיס של מנהל הדלק הזה, שנתן לה. במטוס הפרטי שלו. מטוס פרטי, והיא עלתה עם הילדה. זה אני יודעת. כן, התינוקת. ואבא שלי חזר לבית. עכשיו, איך הוא חזר? הוא היה בטח חייב לספר סיפור, כי פתאום הוא חוזר בלי האישה, זה משהו לא תקין. אז הוא סיפר סיפור שהיא הלכה לבקר את הסבתא שמאוד חולה. אבל למי הוא היה צריך לספר בעצם? מה קורה שם? נוסעים ברחוב עם מונית, ואז מה, יש עוצר? אוקיי, אז אני נכנסת לפרטים. כן. לא רציתי ממש להיכנס, אבל כן. טוב. אז אני אגיד לך. קודם כל זה דרך בערים, אוקיי? וזה לילה. כן. אז אמא שלי מספרת שהיא יושבת מאחורה, עם איזה בורנוס, את יודעת מה זה בורנוס? זה הג'לביה הזאת, כן. הגדולות האלה, שחורה, ומכסה את העיניים שלה, כי בחושר רואים את הלבן, אז היא ממש מכסה את הכל, ולא צריך לראות אותה מאחורה, אסור לראות אותה.
עכשיו התינוקת בידיים והיא יוצאת רק עם איזו מזוודה קטנה עם הדברים החשובים לילדה, וזהו. ואבא שלי מקדימה, וליד הנהג, אוקיי? הנהג ערבי, מדבר ערבית. הם יוצאים עם רכב. עכשיו עוצרים אותם. מי עוצר אותם? מה שקוראים לפלגה, פלגה זה FLN, זה כל הערבים שהיו נגד צרפת, ורצו את העצמאות של אלג'יר. יורדים מהערים, מהמורדים כאילו? כן, אוקיי. יורדים מהערים ועוצרים את הרכב. עכשיו לא עוצרים אותם בכיף ובחיור, אלא עם רובה, לא יודעת מה היה להם שם, ואיום. ואז אבא שלי יוצא מהאוטו ומדבר איתם בערבית ספרותית. אחד אומר לו שהוא מאוד מאוד צמא וחם ועייף, אז אמא שלי היה לה בקבוק מים, היא לקחה, היא נתנה לו את הבקבוק, הוא נתן לשתות. והערבי אמר, יואו, אתה ממש אחי, אתה עוזר לנו, כל הכבוד, זה כאילו נכנס לסיפור. ואז מה שהם עשו, או הרימו את המכסה של המנוע, ראו את המספר של המנוע, כתבו את זה על איזה פתק, והעבירו את המנוע, את המספר כל הזמן לצוותים האחרים שהיו בדרך, אוקיי? ואז כשעשו אותם פעם שנייה, הרימו את המנוע, ראו את המספר, נתנו להם לעבור, וככה הם הגיעו לעיר, לגואט, איפה שהם לקחו את המטוס וטסו. עכשיו, היא הייתה אמורה ללכת לסדר ניירות. היא לא סיפרה שהיא הולכת לצרפת. היא סיפרה לנהג שהיא הולכת לסדר ניירות בשביל הדלק, שהיא צריכה דלק לתת למורדים, אז הם היו שמחים, הערבים עזרו. וכשהיא הגיעה לשם, כאילו סדרה את הניירות, לא חזרה. אז הנהג שאל, מה קרה? איפה האישה? אז אבא שלי אמר פשוט, הלכה לבקר את הסבתא, היא מאוד חליפה, אנחנו חווים, וזהו. וככה חזרו הביתה. ואחר כך אבא שלי, שבועיים אחרי זה, האיומים ממשיכים, והערבים רואים שהמשפחה לא מגיעה, לא אמא ולא ילדים, הם מבינים שקורה פה משהו, אז הם באים כדי לעצור את האבא שלי ואת דוד. אבל הם ראו, הם הבינו שהמצב לא טוב, אז מה שהם עשו, זה גם משהו, זה גם סיפור, הלכו לבית הכנסת, שניהם. כל הספרים, ספרי קודש, חפכו בור ושמו את כל הספרים בפנים. מי הלך לבית כנסת? אבא שלי ודוד. אוקיי. חפכו בור ושמו את כל הספרים שמה. לקחו ספר תורה איתם. שמו ספר תורה קטן במזוודה, ובאו, זאת אומרת, עם ערבי שלקח אותם, כאילו הולכים לעשות איזו עסקה על אוטו בעיר ליד השדה תעופה. הערבי אמר, ברור, אנחנו נלך לקנות עוד משאית, כי היה להם כל מיני דברים, ואז הגיעו לשדה תעופה. אמרו לערבי, תחכה לנו פה, אנחנו מגיעים חזרה, אנחנו עושים את העסקה ובאים, והוא מחכה עוד. הוא עוד מחכה. כן. אבל למה הם חפרו את כל הספרי תורה? למה הם החביאו? כי ספרי תורה זה קודש, זה קדוש, ואסור, הם לא רצו שזה ייפול בידיים של לא יודעת מי. מה הם עושים עם זה? שורפים הכל. את יודעת אם יצאו את הספרי תורה האלה? מעניין. מי יכול ללכת היום לשם, לבדוק מה קורה עם הבית ועם הספרי תורה ועם הבית הכנסת? כן. אני יודעת שספר תורה שהם הביאו איתם, אבא שלי נתן אותו לבית הכנסת בצרפת, בטולוז. הוא נמצא כרגע באיזה ארון קודש, לא יודעת איפה. כן? ישר עד היום בטולוז? אני מקווה. הוא נתן אותו. הייתם משפחה מסורתית, את יודעת? כן. כן? שומרי שבת. זהו. חגים, שבת, כן. את זוכרת משהו מחגים באלג'יר או רק כבר בצרפת? לא, אני לא זוכרת, אני יודעת. מתמונות ומסיפורים, איך זה היה. איך זה היה? היה להם שני חדר אוכל ממש גדול. כן. אחד לשבתות ואחד ליום יום. אני יודעת שבפסח הם היו
כל פעם צובעים את הבית לגמרי, בחוץ ובפנים. היו ממש עושים שיפוצים בבית כל פסח. זה מה שיש לי בראש, מאלג'יר. טוב, מסיבות כל הזמן, אני רואה מלא תמונות עם מלא אנשים ומסיבות. כאילו הם היו מין בוהמה אלג'יראית? כן, כן. כאילו, שם המשפחה שלך, רגע, שם המשפחה שלך, מה הוא היה אז? קליף, קאש, קוף, כן, כן. למד י' פ', כן. אז הם היו משפחה ידועה, כאילו, בגלל העסקים של אבא? אז רגע, אבא שלי בא ממקום אחר. היינו בבית של אימא, בסבתא מצד האימא. אוקיי. אבא שלי בא מהדרום יותר, מלגואט, והוא היה צורף. אוקיי? אז הוא עסק בצורפות בזמנים הפנויים שלו. שמה בבית גם. עשה מלא דברים. וכשהוא הגענו לצרפת, זה מה שהוא עשה. צורף. ברור. איזה יופי. כן. אז השם של אמא, איפה שהיינו, זה שישפורטיש. שישפורטיש. מה זה שישפורטיש? זה, אז לפי בית התפוצות, שמצאתי שמה, זה סספורטס. וזה בא מספרד, כנראה גירוש ספרד. כן. ב-1948 קורים כל מיני דברים במדינות ערב בגלל הכרזת העצמאות במדינת ישראל. משהו קורה באלג'יר באותה תקופה? אתם עדיין שם? באלג'יר, אני לא יכולה לדבר על אלג'יר באופן כללי, כי אני לא יודעת. אני יודעת לדבר על המשפחה שלי. אני יודעת שדוד שלי עלה לארץ, אחד מהדודים עלה לארץ לעכו, הוא כבר, הוא וכל המשפחה שלו שמה. ועוד אחד עלה ב-47, הוא היה צעיר, הוא לא היה נשוי, התגייס להגנה, והוא היה פה, הוא נלחם, ואחרי ה-48 חזר לאלג'יר. חזר לאלג'יר. כן. אבל המצב באלג'יר, מה את יודעת מסיפורים? היה איזה שוני? לא, אני לא שמעתי על כלום, לא במשפחה. חוץ מהשניים האלה שיצאו וממש היו מעורבים, אני שמעתי אחר כך דברים, ברור, מבחינת היסטורית, אבל לא... לא, אבל לא משפחתית. לא, משפחתית, לא. אני רוצה שתראי לי שני דברים מאוד מעניינים שראיתי פה. אני יכולה שנייה? תספרי לי מה זה. טוב, זה בעצם מה שנשאר מטיל, נכון? מ-1042, הנה כתוב פה, 1042, ואימא שלי השתמשה בזה כאגרטל, פשוט זה היה בבית של אימא. היא מצאה את זה כאילו, זה היה ברחובות כן. כאילו? אז אני צריכה להגיד שלאימא יש מלא דברים שהיא הביאה איתה בכל זאת, למרות שעזבו את הבית מאוד מהר. כן. בגלל שהיה לה את כל העסק הזה ואנשים שהייתה עובדת איתם, היא הצליחה אחר כך לארגן מטען. היא לא הייתה באלג'יר, אבל מצאתי פה ממש ניירת שמראה שמישהו שמה ארגן את כל המטען הזה בשבילה, ושלח את זה. בצרפת. כן. אז במטען הזה היו כל מיני חפצים כאלה, וגם רהיטים שאני לקחתי כמה מהם לפה. שהגיעו לצרפת? הגיעו לטולוז, ואני גם לקחתי כמה דברים משם, כן. מדהים. כן. ולכן יש לנו את זה מ-1942, מלחמת העולם השנייה. ועל חלק מהם גם ציירו, נכון? בדיוק, כן. היום זה אומנות. וגם אבא שלך היה עוד משהו שרצית להראות לי. זה ממש ממש יפה. כן. תגידי לי מה זה. אז הנה, פה יש לנו חנוכיה. חנוכיה מנחושת, עם הסמל פה של
אלג'יר, אוקיי? כי הכל היה צריך להיות ערבי. בוא נגיד שהדבר הערבי היה צריך להיות בכל החפצים, רואים את זה בכל החנוכיות. עכשיו, מה שמעניין פה, שהחנוכיה הזאת הייתה על הקיר בחנות של ההורים, של סבא שלי, זאת אומרת בלגואט, כשאבא שלי היה בן 14, הוא עשה את זה עם אבא שלו. הם עשו את זה. צרף את זה, ממש צרף. כן. הוא צרף את זה, זה אומר, הוא עשה את כל הניסור וכל הדברים. הוא עשה את החנוכיה עם אבא שלו, אוקיי? עכשיו, החנוכיה הזאת הייתה על הקיר, ויש נציגים מהסוכנות היהודית שהגיעו לאלג'יר וביקשו כסף, תרומות. לא היה כסף בחנות, אז אחד מהדודים אמר, אוקיי, קחו מה שבא לכם, והם לקחו את החנוכיה הזאת. החנוכיה הגיעה לאספן אמריקאי, ובסוף החיים שלו הוא תרם הכל למוזיאון ישראל. והחנוכיה היום נמצאת במוזיאון ישראל. ובינתיים, ב-46, אבא שלי עשה עוד חנוכיה אחת, מאוד דומה, אבל אז הוא שם פה מגן דוד ולא את זה ה-46. והוא כתב כל מיני דברים, זאת אומרת, והוא כתב את השם שלו, ומתי הוא עשה את זה, זה אומר הכל, והחנוכיה הזאת נמצאת אצל אחותי היום בצרפת. וואו, מעניין. כן. זה הסיפור של החנוכיה. אוקיי. עכשיו, אף אחד בעצם, אתם מגיעים לצרפת, ואף אחד בעצם לא עולה לישראל כל השנים האלה, או שמישהו מהמשפחה עולה? בוא נגיד שב-30 שנה, לא 20 שנה, הילדים התחילו לזוז, אוקיי? לא ההורים. באו לבקר, זה היה יותר חופשים. אוקיי. אז יש משפחה פה גדולה או רק... היום לא, היום יש משפחה פה. לא, אז. אז היו רק דודים בעכו. והגיעו מצרפת, הגיעו לבקר אותם בישראל. בדיוק, אוקיי. כן. ואז ב-91 אחותי עלתה לארץ. אחר כך אני עליתי ב-92. למה? אני הייתי בתנועת נוער, וגם היא. ופשוט זה היה ציונות. איזה תנועת נוער? אני הייתי בדורם שר. קודם כל ביתר ודורם שר. אוקיי. אוקיי? בני עקיבא אחר כך, טוב, כל מיני דברים. וזהו, עלינו. ואז האחיינים עלו. וההורים נפטרו בצרפת? נפטרו בצרפת, כן. והיום יש לי כמה אחים שעלו גם, ואחיינים, ואנחנו עכשיו יותר פה מאשר שם. כן. וכשהייתם שם בטולוז, איך היהדות, איך חיים את היהדות? חיים אותה? או... כן. כן? כן, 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 חיים אותה. אחי אומר אפילו יותר חזק מפה. כן, טוב. שומרים שם הרבה יותר. כן. הרבה מדייקים על כל דבר. ממש. כן. כן, עושים הכל. יש בית כנסת, יש תפילות, יש אוכל כשר, יש קהילה. כן, חייתם שם בקהילה יהודית כן. יותר מאשר בקהילה צרפתית? כן. ואף אחד לא נשאר באלג'יר? מהמשפחה שלי, לא. אתם עוברים לצרפת ואף אחד לא נשאר שם? אף אחד לא. לא, לא, פה זה היה, באלג'יר זה היה סכנה, פשוט. סכנת חיים, אי אפשר, מוות. אוקיי. אני אשאל אותך את השאלה האחרונה, שאני לא בטוחה שאת יכולה לענות עליה, אבל בכל זאת. בעצם המטרה של כל הסרטים האלה זה לתעד את החיים של אנשים שחיו בארצות ערב, כדי שיהיה לדור ההמשך מושג איך חיו באלג'יר, טוניס, עיראק, את יודעת, כזה. יש לך איזה מסר לדור הצעיר שעכשיו פתאום יראה את הסרטון וישמע על
איך חיו באלג'יר, איך עצרו אותם בדרך, על ההפגזות, בכלל החיים שם. יש לך איזה מסר לדור הצעיר? שחי את החיים פה, היום? קודם כל הם צריכים לדעת שזה לא מובן להיות פה ובחיים, שההורים שלנו עשו דברים שאני לא יודעת אם היינו יכולים לעשות אותם היום. האבא שלי הוא נולד ב-18, 1918, הוא היה בשלוש מלחמות, במלחמה קשה מאוד, במלחמת העולם השנייה, ו-62 שעם המשפחה הוא היה צריך לדאוג ל8 ילדים ואשתו והסבתא וכל המשפחה, והוא עשה את זה. והוא הגיע לצרפת והתחיל מאפס, לתת פרנסה לעוד פעם, לגדל משפחה, הוא עשה את זה. אני לא יודעת אם היום הילדים יכולים לעשות דבר כזה, מסוגלים לעשות את זה, הם צריכים ללמוד מהעבר באמת. ואני אומרת שצריך להעביר את זה, מה שיש לנו, להעביר.